קולנוע ומוח. זאת אומרת, אתה מפעיל את המוח כשאתה הולך לקולנוע, אבל הקולנוע... הקולנוע עושה לך קונצים. הקולנוע עושה לך מניפולציות, והחיבור של שני הדברים האלה, בבסיס ובלב התרחשות שתחל בסוף השבוע הזה בירושלים, ותימשך כל השבוע הבא. שלום לך, פרופסור אילון ועדיה. שלום. אתה ראש המרכז על שם אדמונד ולילי ספרה למדע המוח באוניברסיטה העברית, ואתה מקדם את המפגש הזה של קולנוע ומוח במסגרת הניסיון לקדם את המודעות לחקר המוח, את ההתיידדות שלנו עם הקונספט של מוח. נכון. וכל כך למה? נכון, ואני צריך להגיד שזה דבר שקורה בבת אחת בכל העולם, באותו שבוע. בשבוע הזה יש שבוע מודעות למוח בכל העולם. כל מוסדות המחקר בעולם תורמים משהו לאירוע הזה, ואנחנו כמרכז חדש, מרכז אדמונד ולילי ספרה, חושבים בראש סדר עדיפויות שלנו כמעט, לשים את הקשר עם הקהילה. בחרנו לעשות את זה כבר לפני כמה שנים, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה עכשיו. אנחנו רוצים לייצר קשרים הדוקים בין קהילה ובין מדעני המוח. והסיבה העיקרית לכך היא פשוט מאוד, זה נורא מעניין לדעת מה באמת קורה במוח, לא? אנחנו מעניין אותנו מה קורה במוח שלנו. זה אולי הדבר הכי מעניין שאנחנו יודעים עליו הכי פחות. בדיוק, בדיוק זה העניין. ואני חושב שיש חשיבות עצומה להביא אינפורמציה נכונה. אנחנו יצרנו באירוע הזה, יצרנו מין חיבור מוזר בין דמיון לחלוטין, כל הסרטים, זה לגמרי דמיון, זה היצירות של המוח המשוגע של כל הבמאים והמפיקים והכותבי תסריטים, ביחד עם מדע רציני שאנחנו נביא את זה לקהילה כדי להגיד מה באמת אנחנו יכולים לעשות בחקר המוח ולמה זה טוב, וזה חשוב למה זה טוב. בסופו של דבר, אמרנו, אנחנו יודעים מעט מאוד, נניח רגשות. אנחנו היום יכולים לראות אזורים פועלים במוח בזמן שרגש עובד. אנחנו יודעים איזה אזור פועל כששונאים, כשאוהבים, כשמקנים. אני לא רוצה להגזים שאנחנו יודעים כל דבר, אבל בהחלט יש אזורים במוח. אני גם לא רוצה להדגיש את האזורים, כי אני חושב שהמוח זה מכלול. אבל יש במוח אזורים שפועלים יותר במצב של רגשות. נדמה לי שהיום יש תוכנית באחד הערוצים של פרופסור דודאי על העניין הזה של פחד, למשל, כן? שמגלים בהדמיה, בפונקשנל MRI, מגלים אזורים מסוימים בתוך המוח שמופעלים יותר בזמן פחד. כן, אבל הסיפור הרבה יותר מסובך מזה, ויש לנו הרבה מה ללמוד. בעיקר, כמו שאמרת, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא מבינים. אבל השאלה, כשאתה רוצה לידד את הציבור הרחב, את ההדיוטות, עם הבנת המוח, ראשית, כמה סיכוי יש לזה, כי זה באמת מורכב מאוד, ושנית, במה זה ישנה? האם הידיעה שלנו כיצד פועל המוח ולמה הוא מגיב, תשנה אותנו ואת ההתנהגויות שלנו? כן, אני חושב שקודם כל, האנשים שנמצאים בציבור הרחב, הם מקבלים אינפורמציה לא נכונה על מה זה המוח, וזה יהיה חשוב שהם ידעו מה האינפורמציה הנכונה, מה אפשר לעשות. דבר שני, יש חשיבות רבה לאתיקה במחקר. למשל, יש התנגדות למחקר בבעלי חיים. יש התנגדות לרעיון שאני אדע מה המוח עושה לפעמים. חשוב שאנשים יבינו את זה, כי בסופו של דבר, חקר המוח מביא לבריאות. הוא מביא לנושאים הקודמים שדנתם פה בערב חדש. אנחנו צריכים רפואה לגמרי שונה ממה שיש היום. היום הרפואה היא trial and error, ניסוי ותהייה. ותאייה, ואנחנו צריכים רפואה שהיא knowledge based, personalized medicine, זאת אומרת שהולכת אל האדם ובוחנת אותו, מה קורה במוח שלו, ומונעת את ההמשך של המחלה שלו. היא בעצם מה שאנחנו, מה שאתה מכוון אליו, זו העלייה בתוחלת החיים, הגוף, המכונה נכון. שהמוח מפקד עליה, הופכת ליותר ויותר חסינה ובריאה ומעריכת ימים, והמחקר של המוח בעצם לא יתקדם באופן משמעותי, ככה שאנחנו נהיה בריאים, אבל עם מוח נכון. רפה. תוחלת החיים שלנו זה הולכת ועולה כל הזמן, אבל המוח לא יודע את זה. וזה האיבר, כמו שאמרת, אנחנו לא מבינים אותו, ולכן אנחנו גם לא יודעים לרפא אותו בצורה מושכלת. ומחקר המוח במרכז שלנו, זה המטרה שלו, להגיע לצורה מושכלת ולעשות את זה עם הציבור. חלק מזה, כמובן, זה גם משאבים, כמו בכל דבר. אין לנו מספיק משאבים לעבודה סוציאלית, אין לנו מספיק משאבים לשום דבר, ואנחנו צריכים לחלק את המשאבים נכון. אז בואו נדבר רגע על קולנוע בהקשר של מוח, ועל החיבור הזה שישאר, יתפתח במהלך סוף השבוע. הקולנוע משקף, זאת אומרת, שאמרת קודם, עושים קולנוע
ועם המוח, שמוח של עושה הקולנוע. זאת אומרת, הוא משקף את פעלולי המוח וגבולות הדמיון שלו. אבל הוא גם משפיע על, על רואה, על, על צרכני הקולנוע, שגע להם את המוח. כן. זה הדבר היפה, שברגע שנבין שמוח נוצר כדי שאנחנו נוכל לתקשר עם הסביבה, אבל הוא לא סתם קולט את הסביבה, הוא מייצר את המציאות. יש מציאות של המוח, וזאת המציאות שאנחנו רואים בקולנוע. היא לא תמיד נכונה. היכולת שלנו ליצור קשר בין המציאות התוך-מוחית, שמיוצרת במוח בזכות כל ניסיון העבר שלנו, לבין המציאות כמו שהיא באה אלינו מבחוץ, היא היכולת לחיות חיים טובים יותר. וככה, אנשים שהם יבינו את זה, הדמיונות שלהם זה לא דבר מפחיד. זה משהו שקורה במוח באופן נורמלי. חולה סכיזופרניה, נוכל לטפל בו בצורה הרבה יותר טובה אם נבין היטב את הפעילות המוחית שלו ודרכה נגיע לטיפול בו, למשל. תגיד בסוף, ברמה הפילוסופית, אתה חושב שיש דברים שהם מעבר למוח? לא. או שבסוף נצליח להסביר כן. כל רגש? כן. כי המולקולה התחברה ככה ולא. עכשיו אנחנו בעניין של אסכולות. אני באסכולה שמאמינה שהמוח זה איבר פיזיקלי לחלוטין, כל המחשבות וכל הדברים זה רק פיזיקלי. זה נורא מדכא. ואני חושב שזה דבר נפלא ומופלא. זה בכלל לא מדכא, זה ההפך. זה פנטסטי הדבר הזה, ואני רוצה רק להתעלות לרגע מהר בהיפוקרטס, שאמר במאה החמישית לפני הספירה, על האדם לדעת כי מן המוח, ומן המוח לבדו, באים כל תענוגותינו, צחוקנו, וגם סבלותינו ודאגתנו. ובמיוחד באמצעותו אנחנו רואים, חושבים, מתאהבים וכו'. אני מוסיף את מתאהבים בעצמי. רק תאמר לנו לרגע איפה זה בדיוק מתקיים. אנחנו ניפגש עם כל הקהל בשמחה ובעונג בסינמטק בירושלים, החל במוצאי שבת בערב, לסדרה של אירועים שיהיו כל יום במהלך כל השבוע הזה של שבוע המודעות למוח. פרופסור אלון ואה, תודה רבה על תודה רבה לכם, ואני מאחל לכולם שבוע מודעות. מוח טוב.